קאמרה! איתן! מה, הגב שלך? חבל לך על הזמן. אני התחת שלי, כולי רטוב. תן לי, אני בווידאו, ארמנה! הם חושבים שהם לא מתרפים, אתה מבין? תכף הוא מעמיד אותם בהם. הם נעצרו, לא רוצים להמשיך. אמר לך על הזמן, אני כולי רטוב עד היסוד. הוא יעמוד עכשיו, האלה יבואו. הוא יורד מפה, זה יורד מפה עכשיו. מה אתה נותן לו? רטוב על השוק? זה על הראש שתקבל עליי. עכשיו אתם עומדים כמו כלבים באמצע. סופר! אתה גאמן! טוב מאוד! תקרא לך אותו, סתם. איזה מגניב יצא, יאללה. לא קבעת עם הרוב. עוד לכם, מפחדים, תאמין לי, אתם פחדנים, חבורה של שפנים. תמי, תגיד לי, מה זה כל הנקבות האלה? מה זה כל הנקבות האלה לא רוצים לנסוע? חבורה של שפנים, תאמין לי.